טוב לכם, שבת שלום, ברוכים הבאים לאצטדיון הי"א באשדוד. משחקי הדירוג על הפרק, מקומות 9-10, הערב נדע היכן כל קבוצה מסיימת, מ"ס אשדוד והפועל חיפה. פול יעקב, התחיל עונה שנייה בקבוצה, דניס פול יעקב הבלרוסי, שגם ממש בקרוב, אוי, זה טעות של חכמון, וזה כמעט הולך פנימה, מלמד מגיע שם לריבאונד, והפועל חיפה תסתפק רק בקרן. סנטוס היה צריך לעשות מזה גול. ג'רפי מסתפק ב4 שחקנים בלבד בחומה, נראה אם הוא יודע למה. וואו, העמוד מציל עכשיו את הפועל חיפה, בעיטה טובה מאוד של בן זקן. 2 דקות מוסיף צינו, דקל צינו, תוספת זמן, ואנחנו עכשיו עם איתי בוגנים. מלמד עושה את העקיפה, בוגנים הולך לאמצע לסנטוס, מונטרי מגיע ראשון אבל שוגה, ועכשיו מלמד יעניש אותו רק לעמוד. פספוס גדול של גיא מלמד. הייתה פה התקפה מתפרצת שאשדוד השחקנים של אשדוד לא ירדו להגנה. בסופו של דבר מונטרי הצליח לעשות תנועה מצוינת ולחלץ את הכדור, אבל אז לאבד את הכדור. כן. זה מגיע די במקרה ליעקב בריאון. בריאון שולח לאזולאי, כדור טוב, אין שם רגל מסיימת, יש רגל מסיימת, האם הכדור הזה עבר את הקו? לא עבר. הצלה גדולה שם של ג'רפי, ממש מקו השער, הבעיטה של טוריאל. לאשדוד טוענים שהכדור עבר את הקו. יכולים לטעון עד מחר, אין ור פה וזה לא יעזור. אבל הפעולה עצמה הייתה טובה, הכניסה של אזולאי הייתה טובה, בריאון מהצד יודע לשלוח את הכדור הזה עם החלק החיצון של כף הרגל, כדור הרוחב טוב, אבל איפה שביט מזל כדי